להענקת פרס מפעל חיים בתחום הטלוויזיה, קבלו את זוכה פרס אופיר, הבמאי והיוצר ארי פולמן. פעם, לפני משהו כמו 24 שנה, אילנה דיין טסה לניו יורק לראיין איש עסקים מצליח בשם דונלד טראמפ. זה היה בעונה השנייה של עובדה, אני זכיתי להיות שם בתור אחד הבמאים, אבל היא טסה עם גלעד טוקטלי, שהוא הבמאי הנצחי שלה, הצלמת נילי אצלן. הם הגיעו לניו יורק, שמו את הדברים, הלכו למגדלי טראמפ, הגיעו לסוויטה, דונלד טראמפ חיכה להם שמה, הוא היה עוד יותר גבוה פיזית מאשר הוא היום, הוא התנפח מולה, מסתכל עליה, ואמר לה, דיין הו? Israel, you have 4 minutes. והתחיל להתווכח איתו, טסנו 12 שעות, מה קורה? הוא אמר לה, מאדם, בזבזת חצי דקה, יש לך 3.5 דקות. התיישבה מולו, היא נתנה פאוזה של חצי דקה, ואז היא פתחה בשלוש דקות האלה, בתחקיר אילנה דייני מסחרר, תחקיר עומק, שהוא לא שמע הרבה זמן, על החיים הכלכליים שלו, העסקים שלו, החיים מקצועיים שלו, החיים האישיים שלו. עברו 10 דקות, הוא לא שם לב. אחרי 20 דקות, הוא הכניס את העוזר האישי שלו, אמר, תבטל את כל מה שיש לי היום. עד שהיא לא סיימה את אחרונת שאלותיה, היא לא יצאה מהחדר, בסוף גם חיבק אותה והודה לה על האירוע הזה. עכשיו, אני פתחתי בסיפור הזה לא כדי לספר לכם את מה שאתם כבר יודעים, וזה היכולות הבלתי נתפסות שלה כעיתונאית והאובססיביות שלה בתור תחקירנית, סתם בתור דוגמה לרעיון עם אובמה 20 שנה אחרי זה, הגיעה עם לא פחות מ-170 שאלות במחברת שלה, ממורכרות בצבעים שונים לפי סדרי עדיפויות. אבל פתחתי בסיפור הזה כדי להמחיש לכם איזה מנעד עצום יש לאישה הזאת, איזה אלסטיות מחשבתית יש לה כשהיא באה לראיין מי שהיא לא באה. והיא תמיד תתאים את עצמה לסיטואציה. אם אתה כוחני כמו ואתה רוצה פייט, בוא אני אתן לך פייט. אם אתה מוחלש ואתה צריך חיבוק, היא תוציא את הנשק הכי חזק שיש לה בעולם, וזה הלב העצום שלה, שכל מי שעבד איתה מכיר. היא תרעיף עליו אהבה אמהית אינסופית. אמפתיה, הוא יזהה מיד שזה דבר אותנטי, והוא ייפתח כמניפה. עכשיו, כשאני הייתי צעיר והגעתי לעובדה, בעונה הראשונה, לא היה לי מושג שכשפגשתי את אילנה, בעצם פגשתי את הבן אדם עם האינטגריטי המקצועי הכי גבוה שאני אי פעם אפגוש. אישה שנותנת כל כך הרבה ספייס לאנשים שעובדים איתה, ספייס יצירתי, ספייס מחשבתי, שיא הקריאטיביות, ובו בזמן היא מגוננת על הצוות הזה כמו לביאה, היא שומרת עליהם. יש שם במאים, גלעד טוקטלי 25 שנה, איתי אנגל 15 שנה, אסנאים 10 שנים, אותה מאפרת 25 שנה, אותה מלבישה 30 שנה מהימים של הטלוויזיה החינוכית. ותמיד תמיד היא תדאג לשים אותם בפרונט לפניה במתן הקרדיטים. איזה תכונה נאצלה הזאתי ומעוררת השראה. בצוות הם קוראים לה הרבה פעמים אילנה רולר, כי כשמזמינים אותה לתוכנית הבוקר לספר מה יהיה בתוכנית הערב, היא תמיד תיתן קרדיטים, תבזבז את כל הזמן לתת קרדיטים למי שעשה, מתחקירנים ועד במאים, ולא יישאר לזמן לספר על מה התוכנית. 642 תוכניות עובדה ב-24 עונות. 642. ותמיד שאתה חושב שכבר ראית הכל ולא יהיו עוד שיאים, באה עוד תוכנית כמו התוכנית לפני יומיים על מנגיסטו, ואתה אומר, וואו, לאן עוד היא יכולה ללכת? וכל 642 האלה בערוץ מסחרי. זה לא ב-BBC, זה לא טריוויאלי. מה זה מסחרי? בקשת. והם כל מתחנות הרייטינג, היא עברה כבר את כל הגלים שהיו מתחתיה ולפניה, מהמעגלים של תוכניות האירוח עד הריאליטי, האח הגדול, אנשים עם הצ'טות שנוסעים לדרום אמריקה, אוכלים תולעים, הכל שודר לפניה, אחריה, עכשיו גם גל מאוד אחור של הנהגה שחושבת שאומנות כמו עיתונות, התפקיד שלה הוא לדברר, להיות שופר של הריבון, גם את זה היא עברה. מתוך כל הגלים האלה של הטרנד, יש בים הגדול הזה של הטלוויזיה המסחרית אונייה אחת עם הסטיקר הזה של אילנה דיין, ואתה יודע ששום גל לא יפיל אותה,
שום טרנד לא יטביע אותה, אין מכונת רייטינג אחת בעולם שתגרום לה לסטות מהדרך הכל כך ישרה שלה. עכשיו, אישית, לכבוד הוא לי להגיש לאילנה פרס מפעל חיים, אני רק מקווה שזה מפעל חצי חיים, אני מאחל לנו קודם כל וגם לה ולצוות המופלא שלה עוד 25 שנות עובדה, ובהזדמנות הזאת לצטט, זה יהיה נכון לצטט איש דגול מאוד שעמד על הבמה הזאת גם בשם מוטי קירשנבאום, את המשפט שלו כשהוא זכה בפרס, רק לוזרים פורשים בשיא. עכשיו אלה העובדות של הצוות. אילנה דיין נולדה בבואנוס איירס, ארגנטינה, ובגיל 6 עלתה עם משפחתה לישראל. את התפקיד העיתונאי הראשון שלה מילאה כעורכת העיתון סירפד. אלון בית הספר התיכון עירוני ט' בתל אביב. את הרומן שלה עם הטלוויזיה אילנה התחילה בגיל 15. תוכנית מיוחדת של זהו זה לרגל הסכמי השלום עם מצרים. פרופסור דינשטיין, האם חתימת הסכם שלום מביאה בהכרח לשלום? טוב, הסכם שלום, כמו כל הסכם אחר, הוא פיסת נייר. עם גיוסה לצהל, שובצה אילנה בתחנת גלי צהל. בתחילה הפיקה את יומני החדשות, אבל עד מהרה הוא עברה לתפקיד כתבת ועשתה היסטוריה. אילנה היא הכתבת הראשונה בשירות סדיר בתולדות התחנה. את היית כתבת פרלמנטרית ב-19, אני חושבת שזה דבר שאין לו תקדים בכל העולם. לא בדקתי את המצב בעולם, בארץ זה לא קרה. אתה מפתח איזה מין ציניות. שבעיקר בגיל שלי אני לא כל כך אוהבת אותה. בת כמה אתי מותר לשאול? אותי מותר, בת 22. אני יכולה להרכיב ונבחרת כדורגל. כפולה. גם לאחר שחרורה מצהל המשיכה אילנה לעבוד בתחנה הצבאית, לאורך השנים הובילה מספר לא מועט של שידורים חיים היסטוריים בתולדות מדינת ישראל. במקביל לעבודתה העיתונאית, סיימה אילנה דיין בהצטיינות לימודי תואר ראשון במשפטים באוניברסיטת תל אביב. היא עברה התמחות אצל שופט בית המשפט העליון דוב לוין, והמשיכה ללימודי תואר שני ושלישי במשפטים באוניברסיטת ייל בארצות הברית. את עבודת הדוקטורט שלה כתבה אילנה על הזכות החוקתית לחופש הביטוי, בעידן שבו נשלטים אמצעי התקשורת על ידי ברוני תקשורת וגופים רבי עוצמה. מה אומרים? לא אומרים. את הקריירה הטלוויזיונית שלה החלה אילנה עם עשיית היסטוריה, כאשר ב-1987 הפכה לאישה הראשונה בנבחרת המגישים של ערב חדש, הטלוויזיה החינוכית. ערב טוב לך, אדוני ראש הממשלה. ערב טוב לך. אני שמחה לארח אותך בפעם הראשונה, מאז נכנסת שוב לתפקידך כראש ממשלה. נדמה לי שצריך לברר גם אותך, סוף התך הראשונה בערב חדש. חן חן, יש לשנינו כנראה ברכות הדדיות, אני מקווה שכך יהיה גם בסוף הראיון. במשך השנים הובילה אילנה פרויקטים טלוויזיוניים לא מועטים. סרטה הדוקומנטרי קיבוץ סוף עבור הערוץ הראשון. הישראליות מאבדת אולי את היפה שבאתוסים שיצרה. תוכנית האולפן דילמות, תוכנית אירוח אישית בשם מי שמדבר. הלקוח יודע שהוא לא אומר אמת, אתה יודע שהוא לא אומר אמת, השופט ידע שהוא לא אומר אמת, וכולם בסדר. כאלה הכללים, המשפט הוא משחק השקר. וכמובן, גולת הכותרת. התוכנית היחידה ששרדה באוויר יום הקמת הערוץ השני. עד היום. How long have you been, I know your program's very popular, how long have you been doing it? Wow, 22 years. 22 years. Yeah. And they've been behaving themselves the whole time, or you've had well. אילנה מובילה את התוכנית במשך 24 שנים. ובמשך כל השנים עובדה היא בית לתחקירים ועשייה עיתונאית ודוקומנטרית שלה ושל אחרים. לאורך השנים קיימה רעיונות בעלי הד ציבורי נרחב עם מנהיגים פוליטיים ודמויות ציבוריות מהארץ ומהעולם. Tell me that you simply thought that was the best move for peace. I believe it was the best move for peace. וגם עם דמויות מסקרנות נוספות. Mr. Hefner, how many were there? How many women? Well, along the way, somehow I managed to lose track. רמטכ"לים תועדו אצלה במלחמות. אי פעם חשבת שאתה תעמוד בראש מערכה שיפלו בה כל כך הרבה חיילים? חשבתי שכן. ועם עצמך דיברת על מספרים? כן. עם עצמי. וסגרו חשבונות אחר כך. אמרת, אין דבר שלא ידענו. אתה מרגיש שיש כבר כאלה שמתכוננים לוועדת החקירה שתבוא? I don't care. I really don't care. לאורך השנים אילנה לא פחדה מלחצים ומאיומים בתביעות השתקה. אילו הייתה עבירה של חדירה למסדרונות הכוח, זה כתב האישום.
שצריך היה להגיש נגד פינטו. לא פחדה לשאול את השאלות הכי קשות. Do you regret saying that Israel's action in Gaza were more barbaric than Hitler's? ולהביא לפריים טיים תחקירים קשים ומורכבים. כסף בתוך מזוודות, כסף עטוף בתוך נייר עיתון, כסף שעובר דרך חשבונות בקריבים על לא תעשיית הנשק הישראלית בהודו. התחקיר הזה חושף את הצד האפל בשיטות העבודה של היהלומן הגדול במדינה. קבלו את שיטת לוואל, הרבה פחות נוצצת מהיהלומים שעשו אותו מיליארדים. בנוסף לרעיונות ולתחקירים לאורך כל עונות התוכנית, יכולה אילנה להתגאות על העובדה שתמיד חיפשה את החיבור לשטח. ולא פחדה, מאף אתגר. ערב טוב לכם, ירושלים. זה אולי המקום היפה ביותר בעולם, וזה בלי ספק גם המקום המטורף ביותר בעולם. האם יושבת פה חבורת קיצוניים שמאיימת לפוצץ את תהליך השלום? Your first and last initials. I. D. Basically, one of them could be anywhere. Yep. Behind the bushes, inside the canal. Could be anywhere. ובתוך כל מלחמות הרייטינג, אילנה לא ויתרה על הסיפורים האנושיים. אורי היה אדם מצחיק, אופן בלתי רגיל. אני מתה לחבק לאנשק אותו. אוכל, הוא איתנו. אלו שנגעו לליבה שלה עצמה. זאת פוחדת ברגע שאתה עמדי שם ליד החדר הזה בשוויץ, ותדעי שהוא שותה את הכוס וזה הדקות האחרונות בחיים שלו. כאימא, כרעיה, כבן אדם. אנחנו במקלט לילדים מוכים, יש ביניהם תינוק אחד, מתוק, עירני. קהילה. אנחנו נפרדים ממנו כאן, וגם מכם. לילה טוב. גבירותיי ורבותיי, זוכת פרס מפעל חיים בתחום הטלוויזיה לשנת 2017, אילנה דיין. לביבי יש אנשים שסופרים את הסטנדינג אוביישנס, אבל אצלנו זה אחרת. יש רגע אחד בוולסים בשיר, הסרט הנפלא של ארי, על מלחמת לבנון הראשונה, שבו הוא מספר איך בתוך כל הגיהנום הזה הגיע לשם העיתונאי ההוא מהטלוויזיה, רון בן ישי, הולך זקוף בין הכדורים כמו איזה סופרמן, הולך כאילו כלום, כדורים הסתובבו בסללום מעל הראש שלו, לפניו זכה לזה צלם, רועד, הקסדה כיסתה לו את כל הפנים, הוא לא ראה ממטר. חודשיים אחרי האירועים שמתוארים בסרט, רון קיבל אותי לגלי צהל. שנתיים אחר כך, הוא שלח אותי לצידון כדי לסקר את הנסיגה מהרי השוף. זאת הייתה בעצם הפעם הראשונה בחיי שסיקרתי כאין מלחמה. ואני זוכר את מה שרון אמר לי לפני שיצאתי לשם. אל תפסיקי להסתכל מסביב, תדווחי על מה שאת רואה בעיניים. שזה בדיוק מה שרון עשה בלבנון אחרי ששמע וראה במו עיניו את זוועת הטבח בסברה ושתילה. אבל הוא עשה עוד משהו, הוא דאג שראש הממשלה ושר הביטחון ידעו, והוא התעקש שהצופים שלו יבינו. רון, שיקבל ביום העצמאות את פרס ישראל לתקשורת, לימד אותי, הוא לימד אותי שאומץ הלב הפיזי לא יכול להחליף, לפעמים הוא פחות חשוב מאומץ הלב העיתונאי. החובה הזאת שלנו, to speak truth to power, החובה לדבר את האמת מול פרצופה של השררה, מעולם לא הייתה יותר חשובה מאשר באביב המוטרף הזה של 2018. גם בגלל שהשררה מאבדת את הברקסים שלה, בעיקר בגלל שהיא עובדת קשה כדי לקלקל את הברקסים שלנו. תראו מה קורה לשומרי הסף שהם הברקסים האלה. תראו איך בית המשפט העליון מתפתל מתחת לקף ה-D9. תראו איך כל מי שחושף חוטף, כל מי שחוקר חשוד, כל מי שחושב ששחיתות היא תקלה, מוחזק כמי שזומם הפיכה. אז נכון, אנחנו לא טורקיה. פה לא עוצרים עיתונאים בגלל כתבה ביקורתית ולא זורקים שופטים לכלא באישון ליל.
העיתונות שלנו בועטת בינתיים, בית המשפט עצמאי כשהוא לא עושה הבאה מופתעת, הדמוקרטיה עוד לא נפלה, רחוק מזה. דמוקרטיות לא קורסות בין לילה, אבל הן דואחות בחושך, והתפקיד שלנו הוא לוודא שאף אחד לא יצליח לכבות את האור. לכן כל כך מדאיג לראות, כל כך מדאיג לראות את מה שנחשף עכשיו גם בתוך המקצוע שלנו. איך השחיתו כאן אתרי חדשות, איך סחרו בעיתונאים, איך מי שהתמסר נקנה ומי שלא נקנה סומן. אבל בכל זאת דבר אחד טוב קורה באביב הזה של 2018. כל הקופסאות השחורות כמעט נפתחות. ולא נוכל לומר לא ידענו, כי יש לנו הזדמנות לראות. אבל דווקא לכל מי שלא רוצה לראות, רציתי לומר היום משהו על העיוורון. לאלה שלא מאמינים לנו, שרואים בנו מטרד עוין ומיותר. כן, קורה שאנחנו טועים, מועדים, לפעמים אפילו מוציאים דברים מהקשרם. ברור שכדאי לפקפק בבחורה מהטלוויזיה או בכותרת בעיתון. אלתרמן מצא לזה חרוזים כבר ביום הולדת 25 למעריב, כשעוד היה העיתון הנפוץ ביותר במדינה. הוא כתב, כל מילה וכל אות ילודה נקבעות לבלי שוב במסגרת פלדה, וכל שטות או חוכמה שכתבת בנחת תהפכנה אי שם לעופרת רותחת. אז אל תאמינו לנו על עיוור, תאמינו לנו כדי להביס את העיוורון, תאמינו לנו כדי שתוכלו לחשוד בנו כשצריך, תאמינו לנו לרובנו שאנחנו מבקשים להדליק את האור ולברר מה קרה. תאמינו לנו בגלל שהעיתונות נועדה לשרת את הנשלטים, לא את השולטים. כמו שאמר בית המשפט העליון באמריקה, את המשפט האלמותי הזה אמר בית המשפט העליון באמריקה בפסק הדין שבו התיר לפרסם את מסמכי הפנטגון ולחשוף איך השלטון רימה את האומה. אחרי 15 שנה וכמעט 60 אלף הרוגים בווייטנאם, אמריקה הבינה מה שרק עיתונות חופשית יכלה לגרום לה להבין. כשראינו את הדרמה הזאת לאחרונה בסרט, הבת שלנו ישבה לידי. לקראת הסוף אחת מהעיתונאיות מקבלת עדכון בטלפון על פסק הדין, והיא חוזרת באוזני חבריה למערכת על אותו משפט, העיתונות נועדה לשרת את הנשלטים, לא את השולטים. ויעלי הסתכלה עליי באותו רגע בעיניים נוצצות, וזוהר וגונן שלנו שראו את הסרט אחר כך ידעו בדיוק באיזה רגע להתרגש, שזה אומר קודם כל שיש תקווה גם לאימהות שחוזרות הביתה מאוחר. אבל זאת בעיקר התשובה הכי מדויקת לכל מי שרואה בנו גורם עוין. העיתונות נועדה לשרת את הנשלטים, לא את השולטים. אנחנו מהצד של הכביש, לא של הגלגל. מבחינתי זאת ההגדרה הכי מחייבת, גם הכי רומנטית של המקצוע שלנו. אנחנו האוזן הקשבת למי שנעשק, נמאך, נגנב, הוחלש. אנחנו המגפון למי שקולה הושתק במשך שנים. כן, אנחנו בוחרים צד, אבל לא לפי מפה פוליטית, אלא לפי המפה של העובדות. זה לאמיתו של דבר מפעל חיינו, והוא שייך לאלה מאיתנו שמאמינים באובייקטיביות הגונה, לא בנייטרליות מזויפת. הוא שייך לעיתונאים כמו משה נגבי, זיכרונו לברכה, איש כל ישראל, שהלך מאיתנו לפני שבועות אחדים, אבל עד יומו האחרון הוא סחב אותה אלונקה. את הפרס הזה אני מבקשת להקדיש לזכרו של משה. את מניית הבכורה בעובדה אני לעולם אשמור לשניים. לעוזי פלד, שנתן לנו לפני 25 שנים שעת שידור בתשע בערב וחירות מוחלטת לעשות בעיתונות, ולאבי ניר, שכבר 12 שנים ויותר עושה את זה בקשת, עם אהבה ורוח גבית אדירה. ואת התודה האחרונה אני חייבת לאנשים שהמפעל הזה הוא באמת כולו שלהם.
לעומרי ובן ואיתי ורוני ושרית ונעמה ושי. אתם מכירים את העיתונות שהם עושים, אני מכירה את רוח הצוות ואת החברות. והצוות הזה הוא שחר ושני, איה ואביגיל, יעל ונועה, רותי ויעל, מורן וסרגי, ומלכה ולימור ויאניב. כל כך הרבה אנשים טובים היו חלק מהתוכנית הזאת משך השנים, גם ארי פולמן, אבל אף אחד לא הוביל אותה בכישרון ובאומץ להישגים כמו אלה שרשם אייל גונן, העורך שלנו. ואף אחד לא ניסח שפה צלולה של טלוויזיה מיומנו הראשון כמו הבמאי שלנו גלעד טוקטלי, שמגיע סיפור גדול או תגובה אלימה, אלה האנשים שאני רוצה להיות איתם תמיד. אבא שלי זיכרונו לברכה אהב לדבר על עצמו בלי צניעות מזויפת ובגאווה לא מוסתרת, שזאת הייתה הדרך שלו לאהוב את עצמו, והוא מאוד אהב את עצמו, אבל הוא גם מאוד אהב אותי, ואני בטוחה שהוא היה שמח להיות פה היום, אם כי בטח היה מתייאש מהאורך והיה אומר לאמא שלי בניגון דרום אמריקאי שהיה רק שלו, מי היה צריך את זה? אבל היא פה בשביל שניהם. כמו שרק היא יודעת להיות בשבילי כל החיים. ויש איש אחד מצחיק וחכם ושלי כבר יותר מ-30 שנה, הראל רוקם איתי ביחד את מלאכת החיים ומלאכת שלושת הילדים שהם כל עולמנו. מאזן ומחזיר אותי לפרופורציות. הוא אהבת חיי, אל אוניקו כמו שאומרים בספרדית, ולא צריך לדעת את השפה כדי להבין מה זה אומר. כשחשבתי על הראל ועל ארי ועל ולסים בשיר שלו, איכשהו הכל התחבר לי. הראל היה שם באותם מקומות שבהם ארי היה בלבנון הראשונה, והסרט ההוא היה עבורו מגפון ותיבת תהודה ואישור אינטימי לכל מה שנשאר בזיכרון כמו הזיה. ארי עשה את זה בקולנוע. לפעמים אנחנו מצליחים לעשות את זה כעיתונאים בטלוויזיה. לתת קול למה שעד עכשיו נלחש בשקט, להאיר את מה שעד עכשיו היה בחושך, וזאת הרגשה נהדרת לעמוד באור. תודה רבה לחברי האקדמיה, תודה רבה לכם, שבת שלום.